אולי זה רק פה ורק פה בו זמנית. כאילו לא, כשאתה מגיע למצב שאתה לא יודע כלום בכלל. לא יודע כלום, אפילו לא יודע שום דבר בשום נושא. מבין? אני מסביר לך מה זה נקרא, לא יודעת כלום. אני הבנתי שאתה מסביר. יש מצב שאתה לא יודע שום דבר. אתה אומר, תראה, אולי אפילו הדבר שאני הכי בטוח בו, אולי גם הוא לא נכון. אולי אפילו כל השכל שלי, כל מה שאני חושב, הכל מכל, בכל, מכל, בכל. אולי אני לא עולה, אבל בכלל קמתי לעבודה, אולי אני יושב, אני לא יודע כלום. לא, זה עוד דברים קלים. זה לחשוב את זה, זה דברים קלים. למה אני בכלל לא יושב פה? למה זה דברים, למה שומע זה דברים קלים? כי זה לא היפוכים. זה לא היפוכים. תראה, אולי אני עכשיו אהיה בים. אוקיי, זה היפוך. זה לא גם וגם. זה לא גם וגם. אבל אולי אני רק שם ורק פה. מה? מי? אתה לא יכול אפילו לחשוב על ההיפוך בכלל. יפה, יפה. עכשיו, אבל מה האמת? האמת היא שאתה לא מסוגל להבין שאתה גם רק פה וגם רק שם. אבל זה עדיין לא אומר שזה לא ככה. זאת אומרת, אני בחוויה שלי, אני בחוויה שלי לא יכול לדמיין אפילו, אפילו לדמיין אני לא יכול, שהדלת הזאת נמצאת רק פה, וגם שם. ובאותו רגע בדיוק היא נמצאת רק שם. למה רק כזה? כי את זה את לא יכולה לדמיין. כי לדמיין שזה גם פה וגם שם, את יכולה, את משכפלת, שק, שם. בדמיון, את מדמיינת את זה עוד פעם. אבל לדמיין שזה רק פה ורק שם באותו רגע. אי אפשר, כי אם זה רק פה, איך זה רק שם? נכון? נכון? רק פירושו, מה הדבר שאת לא מסוגלת לדמיין? שני הפכים. לדמיין שיש פה דלת את יכולה. לדמיין שגם פה יש אדם יכולה. האם זה סותר? דוגמה, יש פה דלת, עכשיו את רואה את הדלת שיש שם, רואה אותה פה? לא. אבל את יכולה לדמיין אותה פה. את יכולה לדמיין. אבל יש משהו שאת לא יכולה לדמיין. את לא יכולה לדמיין שהדלת נמצאת רק פה וגם רק פה. כן, כי או שהיא פה או שהיא פה. או שהיא לא, אלא רק. או שהיא רק פה, לא, לא, לא. או שהיא פה, או שהיא פה. לא, לא, או שהיא פה, או שהיא פה, או שהיא בשניהם. אבל לא יכול להיות שהיא רק פה וגם רק. יש פרק בספר שנקרא גם רק. נכון? יש פרק בספר שנקרא, מה זה גם רק? לא מילה אתה מדגיש את הגם רק. כי זה פרדוקס. כי זה לא גם פה וגם פה. זה רק פה. וזה רק פה, וזה בו זמנית. כן. זה לא גם וגם. אני בודק, מה הדבר הכי שאתה לא יכול... גם רק הדלת פה. לא, לא, לא גם. להגיד שיש פה, תסביר. אוקיי, להגיד שיש פה דלת, וגם פה יש דלת, את אותה דלת אפילו. זה אפשרי לדמיין. לא, את אותה דלת את לא יכולה. יכולה להגיד דלת דומה. דומה. לא, את אותה דלת, את אותה דלת זה כבר הרע. לא, נגיד, העתקתי אותה בצורה... קופי פסט. כן, אוקיי. זה אפשרי לחשוב, לשנות בדמיון. בוא נגיד קובץ במחשב, אתה יכול לעשות קופי פסט שהוא יהיה פעמיים, ואתה לא יכול להגיד, הוא נמצא רק בתיקייה הזאת, וגם רק בתיקייה השנייה. כי או שהוא פה או שהוא פה. הנה, מסביר לך, תני לו דוגמה מקובץ במחשב. הנה, קובץ במחשב. קובץ במחשב. אני יכול לזה בשביל קבצים אבל. אני מבין, אבל לא יכול לתאר. קח כסף הבנק, יש לך שני חשבונות. אומרים לך, יכול להיות שיש לך פה 100 שקל ופה 100. אבל לא יכול להיות שיש לך רק 100 שקל, שה100 שקל שיש לך נמצאים רק בבנק הזה, ובאותו זמן הם נמצאים רק בבנק השני. אי אפשר. המאה שקל, אז יכול להיות שיש לי 200, אני לא יכול להגיד שיש לי רק 100 שקל, ואיפה הם נמצאים? שם וגם שם. תחליט, או שם שם, או שם שם. כשאתה אומר את הדברים האלה, אתה מתכוון אולי לפרספקטיבה של הכלום, של נכון, נכון, נכון. ששם. נכון, נכון, אבל כשאתה בטוח... נכון, אבל כשאתה בטוח... למה אתה בעצם לא מבין שם? למה אתה בעצם אומר לי? אני רוצה לחדד לכם... מה זה נקרא אמת מזוככת? שכשאתה רואה קיר, זה אומר שאתה רואה קיר. אבל לא רק כשאתה רואה קיר, זה אומר שרק אתה רואה את הקיר, אלא גם כשאתה בטוח שהכסף שלך נמצא רק בבנק הזה, אולי הוא נמצא, אולי בכלל אין לך, אז אתה יכול לדמיין. אבל אולי גם אין לך וגם יש לך, אז אתה לא יכול לדמיין. זאת אומרת, אני מוכן לדמיין שאולי אין לי שום דבר. אני מסוגל לדמיין שאולי יש לי הכל. אבל לדמיין שגם יש לי הכל וגם אין לי שום דבר, אין אפשרות כזאת. לא, יפה, יש גם אפשרות כזאת. שזה היה אפשרות להגיע לאחד? לא, שאם אתה בראש מצליח, אם אתה מצליח לדמיין כזה דבר, אז אתה לא יודע יותר שום דבר. אם אתה יכול לדמיין, אם אתה יכול לדמיין שיש לך הכל, ובו זמנית לדמיין שאין לך שום דבר, בו זמנית, אז אתה בעצם, אז מה יש לך? כלום. אז לא יודע, לא יודע.
לא יודע. כי אני גם מדמיין שיש לי הכל, גם מדמיין שיש לי דבר, אז אני לא יודע. אתה בא לא יודע. עכשיו, ועכשיו, מה אני אומר? מה אני אומר? שכשאתה אומר יש לי משהו, שזה עבור מתוך המקום שאני לא יודע בכלל. לא יודע שום דבר. עכשיו, ואז אנחנו חוזרים לשאלה הראשונה. השאלה הראשונה אומרת, איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שמלכתחילה הוא יתייחס למציאות כפי מה שהיא. מה זה אומר להתייחס למציאות כפי מה שהיא? זה אומר שכשאתה רואה קיר, תזכור שזה אתה רואה קיר. כשאתה רוצה לאכול, תזכור שזה אני רוצה עכשיו לאכול. זה לא אומר שחייב, זה אומר שאני עכשיו רוצה. כשאתה רואה מישהו זה, תזכור שאתה חושב ש... תזכור שהכל זה סובייקטיבי. עד כדי כך, שאפילו החוויה הסובייקטיבית עצמה, גם היא עצמה תתערר והיא תתאפס עם ההיפוך שלה. אוקיי? עכשיו, השאלה היא זה איך עושים את זה. נכון? שאלה אמרת איך עושים את זה. לא, אבל איך, איך אפשר להגיע לזה? לא, הסברתי מה לעשות. הסברתי איך, מה, אתה יודע את זה? זה כמו הסברתי איך מגיעים לראש האברסט, מטפסים ככה וככה וככה וככה. אבל לא הסברנו איך לטפס, כאילו איך אני יכול למצוא את הכוח לטפס. מי אמר שאתה יכול לטפס? אתה רוצה להגיע לאחדות? תזכור שכשאתה רואה דלת שהיא פה, תגיד אולי היא רק שם, ובו זמנית היא גם רק פה. הבנו איך לעשות. אבל איך אני יכול להביא, אבל איך אני אעשה את זה ביום יום? יש קטעים, אתה יודע, שאתה מדבר, אני לא אוהבים אותך. בקטע מוזר. אני שומע אותך, אני לא אוהבים אותך. ברור, מה. אבל תן לי עכשיו להסביר על הדרך שלו, אבל תשסביר על הכסף. לא, לא, לא. דברים שאני אמור להבין, זה מוזר. אני שומע אותך, ואומר, מה הוא אומר? לא יודע, זה מוזר. אבל את רק פה, בדרך כלל. אני יושב, נכנס לזה פוקוס, אני שומע אותך, ואני לא יודע מה הוא עושה שלך. הוא סובל מהפרעת קשב וריכוז. אוקיי. מה שקורה, שהוא נמצא פה, הוא לפעמים מרוכז בדברים אחרים. עד כדי כך שלפעמים שאני מדבר את אמור לתסביר, הוא לא שם לב. אפילו שהוא זה, הוא לא שם לב. אני לא יודעים מה אתה אומר. עכשיו, הוא כל כך מרוכז במשהו, שהוא לא מצליח להתרגל. עכשיו, מה שקורה אצלו, שהוא חושב שזה שהוא לא מבין מה אנחנו מדברים פה, זה אולי בגלל שהוא הגיע לאחדות. זה לא מבין את זה. לא, גם זה, אבל אני לא מבין את זה. מה אחתות? איזה אחתות? אתה לא יודע אפילו אם אני צריך להגיע. הוא פעם מתחכן. לא, אני באמת לא יודע... תקשיב, אתה צודק. כשאתה לא מבין אותי זה משתי סיבות. גם כי באופן כללי אתה לא מבין שום דבר, וגם כי אתה פשוט לא מרוכז. שתי הדברים נכונים. אז נראה לי שאני כן מרוכז אבל. המוח שלך לפעמים בתת מודע עסוק באיזה משהו, שאתה אפילו לא יודע להגדיר אותו. כן. אתה כל כך נמצא שם, גם שאתה לא יודע מה הוא, אתה כאילו מחפש מה הוא, מה אני מנסה. אתה לא יודע שאתה נמצא כאילו. נכון, מה שנקרא, הסוג של, אם הייתי לומד פסיכולוגיה, אז הייתי אומר לכם את כל השמות הפסיכולוגיים. יש לך הפרעת אישיות, הפרעת ניתוק, הפרעת דפרסונליזציה, אני יודע לך איזה שמות. לא, כי הפסיכולוגים יוצאים לך שמות. לא, יש, כאילו, כל התופעות יש להם איזה שמות. לפי המיקום, לפי השמות. סתם לא נתנים שמות. שיהיה ספר. שאם אתה בא לרופא, לפסיכולוג, דוגמה, אתה בא לפסיכולוג, אתה אומר לו, דוקטור, אני לא מצליח להתרכז. מה הוא יגיד לך? אני לא יודע מה להגיד לך. אז הוא אומר לך, אז הוא אומר לך, רגע. תחשוב שאתה גם מתרכז. אבל אין לו מה להסביר. אז הוא הולך ואומר, רגע, אתה יודע, נכון, אנשים חכמים בדקו, כאילו שיש לך הפרעה. וואלה, מה, יש לי הפרעה? כן, יש לך הפרעה, אבל אל תדאג, לרוב האנשים יש את ההפרעה הזאת. אמרו לו, רגע, אז אם זה לרוב האנשים, למה זה הפרעה? לא, אבל זה הפרעה. אז אמרו לו, אז מה הפתרון? הוא אומר לך, או שתעשה איזה טיפול, שגם הוא לא עובד, או שתיקח כדורים. שזה גם זה לא עובד. וגם זה לא עובד בסוף. בסדר? כאילו, למשוך, איך שאומרים, זה כמו נגיד עם ניצולי השואה, שאומרים, בוא נדחה להם את הקצבאות, בינתיים הם מתים. עכשיו, זה כאילו, נגיד, הכדורים וזה, למה נותנים לך כדורים? כי אומרים, תראה, הוא לא יטריד אותנו עוד 60 שנה. בוא נמשוך זמן, נחליף לו כדורים, עשה טיפולים פסיכולוגיים, אולי הוא ימות קודם. זה יכול להיות שהוא ימות, ואז תגיד, הנה, הטיפול הצליח, הוא לא יתלונן. הוא לא יתלונן, כי אבל אם הוא ממשיך לחיות מספיק זמן, הכדורים לא היו עובדים, הוא היה חוזר. טוב, חזרנו לשאלה הראשונה. איך בן אדם... לא כזה כל כך טוב שהוא צחקים, תלוי אצל מי. יש אנשים שהרבה שנים עוד לא קלטו שזה לא עובד. שמה?
שמה לא עובד? שכדורים לא עובדים. הם לוקחים כדורים, פסיכולוגים, פסיכיאטרים, והם עדיין מדחיקים את זה שהם צריכים לטפל בשורש. אז זה עובד או לא עובד? זה אומר שזה עובד חלקית, אבל בטווח הרחוק זה לא עובד. בסדר, זה כמו נגיד, הייתי חיים, אתה רעב, תשתה מים. זה עובד, אבל עד גבול מסוים, זה גבול מסוים, אתה בסוף רעב, אין מה לעשות. עכשיו... הפתרון. עכשיו שנייה, עכשיו בואו נסביר במה של עזר, אבל מה השאלה? השאלה היא זה איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב שהוא תמיד יהיה, לא, שהוא תמיד יהיה, שהוא תמיד יצמד לאמת. זאת שאלה לך, איך אתה יכול תמיד יצמד לאמת? כן, שזה כאילו, זה לא, לא ביקשו לך לשקר. מה קשה? לא ביקשו לך לשקר. זה לא כי אתה בעבודה, זה אנשים, אתה צריך לשקר, לשקר, לשקר זה הרבה יותר, אתה הרבה יותר מתאמץ. אני כשאני רואה מישהו, אני אומר, זה אני רואה אותו, לא צריך להתאמץ. אתה לא, אני גם צריך עכשיו להתאמץ לחשוב שהוא באמת נמצא פה. למה אני צריך להתאמץ? אתה מתאמץ יותר. אני לא מתאמץ, אני יש קיר מספיק, יש קיר, לא צריך מעבר. אתה גם מוסיף, כנראה שמאחוריו יש בניין, כנראה שיש בבניין אנשים, כנראה שהוא היה פה אתמול, כנראה שהוא היה פה. אתה מתאמץ מלא מאמץ. למה? לא מספיק שיש קיר, למה אתה צריך להוסיף גם שהוא היה פה אתמול, שהוא היה פה. אבל להגיד, האמת היא הרבה יותר פשוטה.